לא הייתי פונה אליכם. זו תקופה כל כך מוזרה, זה נראה כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שבו בצד. אף אחד מכם לא באמת עובד חיוני. צאו לחל"ת, חל"ת רוחני וחל"ת גשמי. למעלה מ-200 אברכים ישבו ועמלו בתורה הקדושה במוסדות עטרת חכמים. הגיעה התקופה הקשה והאיומה ונוראה הזו, וצמצמה בהכנסות, פגעה בכיסיהם של התורמים, וגרמה למוסדות לעמוד מול שוקת שבורה. 50% מהאברכים כבר לא נמצאים איתנו. רובם הגיעו לכוללים אחרים וחלקם לצערנו עבדו בדרך. היתר נמצאים ולומדים עם מסכות ובתנאים לא תנאים, לא גשמיים ולא רוחניים. לכאורה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תתערבו לי בחיים. אני הבעל הבית של הכולל, אני הבעל הבית של המוסדות, אני יודע מה שאני עושה. קשרתי לכם את הידיים ואת הרגליים. תפסיקו לנסות, תמתינו לישועה שלי, תמתינו לנס הגדול שלי. אבל דעת תורה אומרת אחרת. אבינו רואינו מורנו הרב חיים רבי שליט"א אומר, אל תפתחו עכשיו גמרא עוד שעה ביום ותגידו אני רוצה ללמוד בשקט ושלווה. אל תחברו ספרים, אל תעשו זיכוי הרבים יותר מהרגיל. שבו ותהפכו את העולם, תוגיעו את מוחכם מהיכן ניתן להביא בידינו את הישועה לאחינו האברכים. אז אני מבין, זו תקופה ממש לא מתאימה. כל אחד עם הלחצים והפחדים שלו, גם מי שעוד נשאר לו משהו, הוא חושש לאבד כי לא יודעים מתי תסתיים התקופה הזו. אני פונה לכל אחד ואחד מכם ואומר בשתי מילים, רק מי שיכול היום לעמוד כשותף למין מפעל התורה הגדול הזה עם חיוך, שיעשה משהו למען השותפות הזאת. מי שזה יגרום לו צער או רטט בלב או תחושה קשה ורעה, שרק יקרא פרק תהילים להצלחת המוסדות. אני פונה לאלו שיודעים שדווקא משם תבוא הישועה. לאלו שמאמינים שצדקה תציל ממוות, דווקא בגלל שלתרום זו תחושה קשה של מוות. לאלו שמבינים שבכל נפשך ובכל מאודיך פירושו, אפילו נוטל את נפשך ואפילו נוטל את ממונך. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אין אדם שהממון לא חביב בעיניו. לכולנו, אומרת הגמרא הקדושה, הממון חביב או יותר מהנשמה, או מספר 2 לאחר הנשמה. יש פה גדולי ישראל של הדור הבא, וכולנו מתגייסים למענם. אבל בתקופה הזו, עם כל הקשיים, צריכים לעשות את זה עם חיוך גדול. כל אחד לפי האפשרויות שלו, כל אחד לפי הימדים שלו. ואם אתה באמת גדול וחזק, ואתה מאזן הזה, שדווקא התקופה הזו גידלה אותו ורוממה אותו, או לפחות לא פגעה בו, תהיה איתנו בקשר. יש לנו מה לעשות ביחד. דור העתיד של כולנו נמצא בסכנה איומה ונוראה, וביחד נזכה לרומם ולגדל אותו. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ולכל בני משפחתך נחת, שלווה ושמחה, שתזכה תמיד להיות שותף נאמן בבניינה של תורה, מתוך עושר ועושר וכל טוב לבואתו יתברך, והכי חשוב, נחת מכל יוצאי חלציך, לך ולכל בני המשפחה. ברוכים תהיו. מנצחים את הקורונה, מצטרפים וזוכים ב4 ביטחונות לישועה, שותפות בעולם התורה וסלי המזון לנזקקים, תפילת הרבנים והאברכים, ברכת הרב, ותפילה יום יום בכותל המערבי. מצטרפים עכשיו, 1-700-700-770, 1000 COIL.